היי, אני אמצא עכשיו בחלקה של הפרסק, נקטרינה, יחסית מוקדמים. אנחנו יכולים לראות, יש לנו פה פירות שחלקם כבר אוטוטו נקטפים, והכל פה נקי, כמובן. זאת הזדמנות גם לדבר על המתקן וכמה דגשים לעונה. אז דבר הראשון, המתקן. אם אנחנו רואים שיש לנו פה יציאה של חומר, מצוין. אם אנחנו רוצים, אפשר גם להוציא, ואז אנחנו רואים, אם אתם רואים כאן, את הטיפה, זה אומר שהכל טוב, לא צריך לעשות שום דבר. לא הייתי צריך להסתכל עליה, מספיק שאני רואה פה קצת. גם אם לא יצא לי כל זה, רק באזור הכיס, סבבה, זה יצא, לא לדאוג. כאן אנחנו רואים יצא יותר, אוטוטו כבר, וזה נוגע בעיגול האדום, הכל סבבה, זה קורה משני צדדים, שטח פיזור מאוד גדול, באזור הצפון שירדו גשמים, ויותר קריר גם, אז אנחנו נראה את זה יותר איטי, וגם הגשמים ניקו את הכל, אז זה מתחיל, אני נמצא עכשיו באזור המרכז, פחות גשמים, אז יש לנו פה חומר של יותר זמן. כך וכך, הכל בסדר, הכל סבבה. עכשיו, דגש. הדגש הראשון הוא שהמרחק של המתקנים אחד מהשני יהיה תמיד גדול מ-15 מטר. פחות מ-15 מטר אתם לא משפרים את ההדברה, זה יותר מדי ולכן ההדברה תהיה פחות טובה. אז לא עושים פחות מ-15 מטר, רק 15 מטר ומעלה. זה דבר אחד. הדבר השני, אנחנו אפשר לתגבר במתקנים. נאמר, שמתם כל 20 מטר, אתם יכולים לתגבר ופשוט לצמצם את המרחק ל-16 מטר או 15 מטר, אם אתם רוצים וצריך. אפשר לתגבר בריסוס. איזה ריסוס שבא לכם? אינני ממליץ על זה, אבל זה אפשרי. מה לא? לא מתגברים במלכודות שמושכות נקבות משום חברה. שום חברה לא מתגברים איתם. לא בקבוקים כאלה ולא מלכודות כאלה. שום דבר שמושך נקבות. גם מלכודות לניטור שמושכות נקבות לא נכנסות לחלקה ולא ליד החלקה. מה כן אפשר לניטור? מלכודות לזכרים. גם יותר פשוטות, יותר קלות, יותר נוחות, יותר זולות. גם לא מפריעות בכלל. להדברה, תקבלו תוצאות יותר טובות בפחות כסף ובנוחות יותר גבוהה. אז לא למלכודות של נקבות, לא לניטור ולא להדברה. אוקיי? כן אפשר לתגבר על ידי זה שאנחנו מצמצמים את המרחק בין המתקנים של הביופיד או ביופיד סופר, או מוסיפים ריסוס אם החלטתם שצריך, או שאתם לא ישנים טוב בלילה מאיזה סיבה שהיא. חוץ מזה, הכל סבבה. יש לכם עוד שאלה? יש לך עוד שאלה? שלח אליי, אני אתייחס. להתראות.